אפרים קישון נולד לפני 100 שנה, והבן שלו מציין את זה בכל אפיק שהוא רק יכול. הוא מופיע פעמיים בשבוע כבר שבועות וחודשים וגם קדימה, ומספר את סיפורו של אביו. ומהסיבה הזאת אני היום מדבר על אפרים קישון. זה פלא שאי אפשר בכלל לדמיין איך הבן אדם עלה ארצה בגיל 26 ולמד עברית תוך שנה על בוריה וכתב, ועוד מעט תראו את הנתונים, זה פשוט לא יאומן. אתה מחליף עמודים או אני? איפה? תראו, הוא היה פרנץ הופמן, עלה ב-49. פורנס, לא פרנץ, פורנס. פרד, סליחה, לא חשוב, הוא כבר לא שם בשם הזה. עכשיו, אני שמעתי לפני עשורים אותו מדבר, הוא היה סניטר והוא ניקה שירותים, והחוק היה שמנקים שירותים כל 4 שעות, אז הוא לימד את עצמו לנקות תוך שעה, שישארו לו 3 שעות ללמוד עברית. אני שמעתי ברדיו את הרעיון. מבחינת ההישגים שלו, אין לזה אח ורע בתרבות הישראלית. הוא היה גם סופר, גם סטיריקן, גם מחזאי, גם תסריטאי, הכל כתוב. הוא עשה 5 סרטים בלבד, עוד מעט אני אספר לכם למה הוא הפסיק. 2 מהסרטים שלו הגיעו לאוסקר וקיבלו פרסים בינלאומיים. שימו לב לנתונים האלה. הוא כתב 50 ספרים שתורגמו ל37 שפות ונמכרו ב-45 מיליון עותקים. הסופר הישראלי הכי מצליח מאז ועד היום. אין עוד אחד כזה בישראל. יש דמו שוויצקי. עכשיו, הסרט הראשון שהוא עשה זה סלח שבתי. כולנו מכירים את הסרט. חיים טופול שיחק בסרט בגיל 29. והוא נראה שם בן 80. זה פשוט לא יאומן איזה שחקן הוא הצליח למצוא. יש רמז, הבן שלו, רפי, תיקן אותי, אין מישהו, זה לא סלח, סלח לי שבאתי. הוא פגש מישהו שקוראים לו סלח שבתי, כי הוא גר באיזה מעברה. אתם יכולים לראות פה כמה שחקנים הוא הצליח לגייס לסרט הזה. חלקם הגדול היו בתחילת דרכם. זה לא יאומן איך הוא הצליח לאסוף את כל החבורה הזאת. נתעכב על זה. הסרט הבא שהוא עושה זה ארווינקה. הסצנה הכי פסיכית זה זה. שייקה אופיר בא אליו והוא עומד על יד אוטו שם, יושב עליו, ואומר לו, תראה לי רישיון, תראה לי זה, תראה לי זה. הוא אומר, אין לי. הוא אומר, תרשמי, כמה? בסוף הוא אומר, כן, אבל גם אין לי אוטו. אז הוא אומר לו, מה, זה לא שלך? הוא אומר, לא, אני סתם ישבתי פה. זה אפרים קישון, זה האבסורדים של החיים שלנו, זה דמיוני. אלה השחקנים בארווינקה. סרט מדהים ביופיו. בעצם אני קראתי באיזה מקום שאפרים קישון, שלא היה צבא, הריץ את הצבריות של חיים טופול, ולכן הוא עשה סרט שמאדיר את האישיות הנוראית. תעלת בלאומילך, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בנו את התחלת רחוב אלנבי בהרצליה. בנו את זה, אני ראיתי את זה. משחזרים את זה עכשיו, את זה, כן? כן. בהרצליה משחזרים? עכשיו, אם יהיה לנו זמן ותאשרו לי, אפשר לראות את הסצנה הזאת? זו סצנה מדהימה, לא יודע אם אתם זוכרים, כל אחד משמיע קולות. זוכרים את הסצנה? טוב, נחזור לזה. החלטתי שאני עושה כבוד לשחקנים ומציג את כל השחקנים, לא נתעכב. השוטר אזולאי, זוכרים, אושיק לוי, זה לדעתי השיר הכי כיפי שהוא
ואנשים ששיחקו בשוטר הזולאי. ועכשיו, הסרט האחרון החמישי שהאיש הזה עשה, קראו לו השועל בלול התרנגולות, והוא הפסיק לעשות סרטים. למה? היה ראיון עם אבי נשר, אבי נשר ראיין את שייקי, את אפרים קישון, ואמר לו, תגיד, למה הפסקת לעשות סרטים? הרי כל הסרטים שלך היו גאוניים. אז הוא אמר לו, תשמע, בסרט החמישי שלי, אנשים לא אהבו אותו, ואני לא יודע למה. אין לי מושג למה הם לא אהבו אותו, זה היה סרט טוב. בדיעבד אמרו שזה גם סרט טוב. זה טוטליות של יוצר, ככה אני החלטתי להגדיר את זה. אם זה לא ברמה של... לא. אני לא מסכים, וזה סרט בסגנון אחר גם. מישהו ראה אותו? כי הוא לא היה הרבה זמן בקולנוע. קראתי את הספר. זה מה שהוא אמר על ישראל. זוהי ארץ שבה לא מצפים לניסים, אלא מתחשבים בהם. זוהי ארץ שקיומה בסכנה מתמדת, אך תושביה מקבלים אולקוס דווקא מן השכנים מלמעלה. זוהי הארץ היחידה שאני יכול לחיות בה, זוהי הארץ שלי. הבן אדם היה... עכשיו אני אספר לכם סיפור אישי. זה הבן שלו, רפי. ולפני כחודש, אני מתכתב איתו בפייסבוק כבר שנים, הוא מספר לי בדיחות, אני מספר לו בדיחות. הוא מנסה שאני לא מכיר, אני לא אומר לו שאני מכיר. והוא שלח לי במסנג'ר, בפייסבוק, תגיד, ססון, אתה נשוי, גרוש, או רווק מבוקש? אמרתי, למה אתה שואל? יש לי מישהי להכיר לך. אז אמרתי לו, תודה, אבל איריס לא תאהב את זה. ואז הוא הזמין אותי להופעה שלו, בקאמרי, הבן אדם מופיע שעה וחצי בקאמרי ומספר על אבא שלו בהרצאה מדהימה. הדבר הכי משמעותי שאני יכול לספר, הוא אמר ככה, אבא שלו אמר לו שעברית זאת השפה היחידה בעולם שיש ניקוד. כי הרי הוא לא ידע עברית עד שהוא עלה ארצה. הוא אומר, זה נורא חשוב. אומר אפרים קישון, הלכתי לסרט, והייתה קופה, וישבה שם אישה שמחה כרטיסים, שנות ה-60, ומעל הדלפק של המחורת כרטיסים היה כתוב קופה. אז הוא אמר, חשוב לנקד, כי קופה, זה לא מכובד. אז זה הסיפור? זה אני תמיד אומר, לכו לקולנוע. תודה רבה.